שלום ידידים, שמי יצחק שפירא ואני מחברו של הספר, חזרתו של החזיר הכשר. ספר זה ניתן בחינם במתנה לחג באתרנו, Hebrew.co.org לכל יושבי ציון. מטרת הספר היא לעסוק בסוגיית משיח צדקנו. מי הוא משיח ישראל? איך נכירו? מהם הסממנים של גואל ישראל? האם זה הגיוני שאותו אחד שנקרא בקרב עמנו ישו יכול להיות משיח ישראל? לפי הרב ירון ראובן, המכנה את ישוע היהודי בשם המוכר לנו בישראל, ישו, יימח שמו וזכרו, אין ספק שישוע הסית והדיח את ישראל, ובגלל זה גם הוא נידון בצוהר או תחת. האם הטענות של הרב נכונות? האם התלמוד באמת מדבר? כך על ישוע האמיתי, לאחרונה יצא לי לשמוע את דרשתו של הרב ירון ראובן, ישוע בתלמוד. למען האמת הופתעתי לשמוע את הבורות של הרב בדרשתו. בואו נתחיל מההתחלה ונקשיב למילים הקשות של הרב. Actually, one of the students that was excelling for Yeshua ben Pachia. But one day, when they're on their way back after they were in hiding for some time from uh, King Yanai, they found out that they were able to come back from Alexandria. But on the way, they stopped. They stopped on the way, and a very gracious host hosted them. And Shobha Bachiah would say, Oh, what a gracious host we have. Meaning, they're so kind, they're letting us in their house, they're feeding us. But Jesus and took what his rabbi said the wrong way and thought that he was complimenting her looks. He said, No, she's not even good looking. Look at her eyes, they're so round. She said, Wicked one, this is what you do, this is what you learned from me. Out. He kicked him out of yeshiva. Banned him as a student. Jesus tried to come back. First two times he was rejected because obviously when you make such a grave sin of immodesty, of ungratefulness, of disrespect of desecrating Hashem's name in public you have to show that you're is serious. You can't just say, "Oh, I'm sorry." הסיפור הנוכחי מוזכר במסכת סוטה, טז, סנהדרין, קז. כבוד הרב מסביר ומספר סיפור זה כאילו מדובר בתורה מסיני. מי הוא היה אותו, יהושע בן פרחייה, ולמה דרשתו וטענותיו של הרב ירון ראובן כל כך מגוחכות. הרב משמיט מספר דברים חשובים מאוד מדרשתו. יהושע בן פרחיה חי בערך בין השנים 134 עד 109 לפני הספירה. כ-150-170 שנה לפני ישוע. ישוע בן פרחיה היה נשיא הסנהדרין בימי יוחנן, כהן גדול, בן זוכו של נתאי ארבלי, ששימש לצידו כאב בית דין. הם הזוג השני בתקופת הזוגות. ישוע בן פרחייה היה קרוב ל-150 שנה לפני חורבן בית המקדש, ולא בדורו של ישוע. כוונתם הייתה כנראה למשיח אחר, ושם ישוע השתרבב איכשהו על ידי מעתיק טועה לג... לצנזור, לחלק מצונזר מהתלמוד. הרב מעז להגיד שהנוצרי בסיפור הטיפשי הזה בתלמוד מדבר על ישוע מהברית החדשה ו ועל זה כל התזה שלו נבנית בדרשתו. כבוד הרב, הבלבול העצום בדרשתך רק מראה את שנאת החינם והבורות שלך בסוגיית ישוע. בכל זאת, מה ישוע? ישוע האמיתי, כן אמר. אני מצוטט, שמעתם כי נאמר לראשונים, לא תנאף. ואני אומר לכם, כל המסתכל באישה לחמוד אותה, נאוף נעפה בליבו. חכרי התלמוד אמרו בעצמם ומסכימים בעצמם עם המילים של ישוע, כמו שאנחנו קוראים במסכת יומא, פרק כ"ט עמוד א'. הרהורי עבירה קשו מעבירה. חידושו של ישוע לתורת משה מרימה את מצוות התורה לדרגת מוסר גבוהה יותר מכל חידוש של רב אחר בדורו. ישוע בדיוק אמר את ההפך מדבריו של הרב ירון. שאלה לי אליך, הרב, האם אי פעם קראת את המילים של ישוע בלב פתוח, או האם אתה מבסס את דרשותיך על שנאת חינם, שקרים וחוסר אהבת ישראל. בתורה נכתב, לא תלך רכיל בעמך, לא תעמוד על דם רעך, אני אדוני. אני שואל אותך ואת כל שונאי ישוע בימים הקדושים האלה, באלול. למה אתה ממשיך בברכילות? ורצח האופי של ישוע מנצרת. מה הקשר של ישוע מנצרת לנצרות המפוקפקת? ישוע חי, הלך, דיבר ולימד כיהודי. כשר. בדרגת מוסר גבוהה ביותר. מה איתך רב? האם אתה אי פעם הסתכלת על אישה בצורה לא נאותה? לפני שאתה מדבר על רבי ומורי, רב ישוע, אנא. תסתכל טוב טוב במראה ותשפוט את עצמך לפני שאתה שופט יהודי אחר בצורה כל כך גסה עם עדות שקר. קל וחומר? למה אתה מצוטט מפרקי אבות, כפי שנאמר, דן את כל האדם לכף זכות? שאתה בעצמך לא דן את ישוע מלך ישראל לזכות אלא על ידי עדות שקר שסותרת את ההיסטוריה היהודית, את המקרא ואפילו, ואפילו את דברי חז"ל. אני קורא אליך היום כרב יהודי ומורה בישראל, אנא, חזור בתשובה אמיתית. באהבת חינם אמיתית, להחזיר את הבן העובד הביתה, אותו בן שנהפך למלך הגויים במצרים, ישוע בן יוסף. מאחל לך ולכל עם ישראל שנת גאולה. שלום ושנה טובה.